תמיד הייתה לי איזושהי תלדה נוסטלגית. אהבתי, כל פעם, כל הדת שאומרים, הזבל של אחד הוא צל של אחר, אז אני הייתי אוספת את הזבל, ועושה איתו כל מיני דברים, וכל הזמן בונה, ומתעלת, גרתי באשקלון, אז יש שם אזורים שלמים שהם נראים כמו שכונות מצוקה למיניהם, שכל הזמן היה לי בראש אפשר לחדש ואפשר לעשות. והמשאבות האלה רק בדיעבד, כשגדלתי, הבנתי בעצם שזה מה שתמיד גם רציתי לעשות. אז זה כאילו לצורך העניין, מתי החלטתי להתמחות בשימור, אז זה התחיל באמת באוניברסיטה. שנה חמישית, עשיתי פרויקט גמר אצל שם טוב צרויה, ביחד עם אדריכלית רותם זאבי. והפרויקט היה מתחם אסותא, ברחוב ז'בוטינסקי. עשינו עליו תוכניות לאיך להשמיש את המבנה, הגדרנו את הערכים. הפרויקט מאוד מאוד מורכב. ונעזרנו בהנחיות גם של איזה פרופסור אדריכל ברום. עכשיו, בואי תגידי לי באופן עקרוני, מה מקבלת קהילה משימור? אני חושבת שמעבר לעניין של התחדשות עירונית ופיתוח, שימור, המטרה העיקרית שלו הייתה להחיות מרכזי ערים, או בכלל פריפריות של ערים, להחיות את האזורים האלה, וזה שלא יהיו כל מיני מבנים נטושים במרחב הציבורי. אני רואה את זה, אני חושבת שזה עובד יפה באקו למשל, שבאים ומלמדים תושבים, יש שם מרכז שלם שהוא מסמיך אנשים איך עושים כיחול, איך עושים רובה, מלמדים קצת על החומרים. ואז כשאתה בא להתקין מזגן בחזית או לתקן איזה משהו, אתה לא סתם שם בטון, אתה לא סתם, זה יש לך איזושהי חשיבות למקום ואתה מבין שאתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה, וככה האזור נשמר יותר טוב. אז כשהאזור נשמר יותר טוב ואכפת לך, אז הקשר בין המקום לקהילה בעיניי גם נהיה יותר חזק. אני חושבת שבתל אביב מתפתחת, מכיוון שזאת העיר היחידה כרגע, וגם הראשונה שיש לה תוכנית שימור, היא יצרה איזושהי שפה אדריכלית חדשה. יש שפה שנושאה את הסינרגיה הזאת בין החדש לישן, לפעמים בצורה טובה יותר ולפעמים פחות. אני בטוחה שגם בעירייה יש מבנים שהם היו שמחים אם הם לא היו מבנים לטובת, כחלק מתהליך השימור. אני חושבת שאני גם יש מדיניות של העירייה שמגדירה צירים מרכזיים בעיר, ששם הם אומרים, אוקיי, פה אנחנו לצד השימור נאפשר לכם בנייה של 20 מגדלים לאורך תוואי הרחוב. זאת אומרת, זה משהו שהם הבינו שהוא עובד ברחבי העולם, ואם הוא נעשה ברגישות נכונה, אז זה לא אמור לפגוע. זאת אומרת, יש הרבה דוגמאות, דווקא לא בתל אביב. מבחינה הזאת תל אביב קצת יותר הצליח לטעמי. אבל יש דוגמאות של מבנים שבשם השימור וניצול אחוזי הבנייה יצרו מפלצות של בנייה של מגורים, שממש רוכבות על המבנים לשימור. וזה לא נראה טוב. אתה מאבד את הערכים של המבנה. בגלל שיש קצת, נקרא לזה, בלגן פוליטי, ביטחוני, יש מין התפזרות כזאת, אז כשיש התפזרות אתה נאחז במשהו מוכר, במשהו ידוע. והנוסטלגיה הזאת היא משהו שהרבה אנשים מרגישים שייכות אליו. זאת אומרת, גם אנשים צעירים שלא גדלו ולא הסתובבו במקומות האלה יכולים להעריך. להעריך את המבנים האלה, ולהעריך את ה... גם מבחינה אדריכלית וגם היסטורית וגם גם מבחינה עיצובית. המקומות האלה בדרך כלל נראים טוב, הם מרגישים טוב, נעים להיות בהם. אתה גם משמר את המבנה, אתה משמר את הסביבה שלו. אז אתה מרגיש שאתה חלק מהיסטוריה. תל אביב ומחוזה קיר לבנה, נכון? והעיר הראשונה שעשו בה שימור. תוכנית שימור. אני חושבת שצריך לדבר פה על כמה שאנחנו בעצם מעודדים, העירייה מעודדת ועושה שימור ללחץ הנדלני והיזמי. יש פה כובד משקל מאוד מאוד גדול אם כן יעשה שימור או לא יעשה שימור. זאת אומרת, אם אפשר היה לעשות שימור ללא מטרות רווח,
זה היה נראה אחרת לגמרי. זה היה תורם לקהילה בצורה אחרת, זה היה, הייתה לזה השפעה אחרת. היום כשאתה מונע מתוך רצון כלכלי, אז התוצר הוא אחר, התוצר של מגדלים, התוצר של תוספות בנייה, התוצר של שינויים מהותיים לפעמים במבנה, או הרס מבנים. אז קשה לי לבוא ולהגיד אם זה רק דקורציה, כי זה לא דקורציה, זה כן יש פה רצון של העירייה לבוא ולקדם שימור בכל רחבי העיר, גם ביפו וגם בתל אביב. אבל כשמנחיתים את זה עליך מלמעלה, ולא תמיד יש כספים, ולא תמיד יש יכולת כלכלית לבן אדם פרטי שקיבל בירושה איזה מבנה לעשות עם זה באמת משהו, אז הוא מוכר את זה לכל המרבה במחיר, ובסוף נוצר לך החלאות. ואני חושבת שגם הבוגרים, מי שיש לו איזשהו רצון קטן אפילו, לא חייב להיות אדריכל בשביל לדעת איך לתקן קיר מבנה סיליקט. זאת אומרת, לדעת שלא שמים בטון שם, שמים חומר מיוחד אחר. זה דברים מאוד, שמאוד קל ללמד ומאוד קל להתנסות אותם, וקל גם באופן יחסי ליישם אותם. אף אחד לא אומר עכשיו תבנה לי תוספת בנייה על הגג, אבל כן, אם אתה רוצה לשים מזגן או אתה רוצה להעביר תשתית צנרת, תדע מה המשמעות של זה על המבנה. להכניס את עצמך לכל מיני רשתות שימור. יש רשת שימור, יש מועצה לשימור אתרים. כשהייתה את התוכנית ללימודי תעודה בשימור באוניברסיטה, אני חושבת שהיו שם שניים או שלושה אדריכלים מתוך כל הקבוצה. היו שם עורכי דין, היו שם כלכלנים, היו שם אנשים שבכלל השימור לא היה, לא היה, אדריכלות לא הייתה המקצוע הראשי שלהם, בכלל, במקצוע שלהם. אז מתוך זה הם הגיעו לכל מיני עמדות מפתח אחר כך, וכל מיני רשויות, והם עושים היום המון הרצאות בתחום, וכותבו ספרים, ומה שזה פיתח אותם מאוד.